נכון, נוריד אותו בפסינקה? כן, כן, אפשר, אבל... וואי וואי. קונטקט, פרונט! הנה, הוא פה. נחת אצלך. איפה זה אצלך? זה אצלי, סימון ירוק. על המסעי, נחת פה. הנה, הנה. פאק! 200 מטר ממני. זה דאון אחד, יש פה עוד אחד. איפה שני, איפה שני? שניהם פה, אה, שניהם בלדה? אה, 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 רגע, אחד שם, עוד אחד בזה למטה. בפה. Go move me! כמו שניסינו לצלוח בו, נחת שם. אפילו הוא הביא בשביל זה? יאללה טובה. ולך אולי לא שווה. תפיל, יש לנו כסף, תפיל. יאללה, תפיל, אם נראה שהוא לבד שם, נוכל לזמבר אותי. יש שם אחד, כן, ראיתי. ויש עוד אחד מימינו. איפה? כן, שניהם באים. ראיתי שניים שבאים לכיוון הזה. בואו נתפרש קצת. וואי וואי. הופה. קונטקט, פרונט. בחוץ. באמת הם יורים? הופה, חבר שלו. אין זונה, למה עליי, המניאק? דאון. איזה, מי מהם? הם טארגטינג מי. ראו שם בדאון? אה. אוו, אה. רק די אחד. שברתי את זה כרגע. איפה הרגעת לך מושיץ? איפה הרגעת לך מושיץ? בבית הורדתי. איפה עוד לא? לא תראה. רוצים להסתער עליו עם המסעית? תכנסו מודד. קונטקט, פרונט. מאחורי, הופה. אין אלו. עולה. בלי מגן. על בית הם יורים, תבנו. יואו, אני פוגע לך באמת. פוחד מהחבר שלו, שהוא תפוס עלינו זווית. טוב, אני נוסע עליו. הופה, וואי, הם בודדים. אני רואה אחד פה, מאחורי הרבה. מובר! סייטינג אין. הנה. תורת עינינו. מה זה? יואו, אחד רק עליי היה. יואו, אני שטות עשיתי. אני זוכר לאחור, זהינו אותם. איפה? הנה הוא כאן. אחד רק לימין. וואי, וואי. הם שהיו על הגג גם באים. מישהו יכול להגיע אליי להחיות אותי? מישהו? איפה השני? איפה השני? איפה השחור? אני בא לך, אה. הרגתם אותו? לא, הוא רק ימינה. זה שהרג אותי. כמישהו מגן לתת לי? יש פה סט. יש פה סט. סמול קל סט. או שיט, מי זה רק? אני. תודה רבי. הוא על דעתי ברח פשוט. בסדר? אבל באו לנו... יש לנו עוד UAV? יש פה מלא נשקים וסמאים. ראיתי שבאים לנו מהבניין. איי! אוי לא. הוא התפוצץ עליי. צרחתי על איזה מוקש. יש לנו עוד איזה? UAV? הוא הולך להיות אותי רגע? יש מישהו? יש מישהו? אין מישהו UAV! איזה כיוון? ארור. 42 מטר? כן. פה. היי, היי, בתוך המטוס, בתוך המטוס, שחור. כן, אלף, אני בא אליו. בורח. בלי מגן. איפה הוא? סתם. פגעתי בו? טוב, אתה. הנה, מישהו פה. טוב. טוב, אתה.
יש מסכה. אה, לא, אחד שמי. לא רואה, על השחור. השחור היה. הנה, אני רואה פה מישהו. קוראים לו על הגג. מוזר! טוב, אתה. חבר שלו מולו רץ לגיוון הבית. מה עם הגג? אין לי זווית. הופה, וואה, מיטה שלמה. שברתי מישהו. בואו לשמור, בואו לשמור. אחד בתוך הבית, אחד נכנס בתוך הבית. יש פה אחד, עוד אחד. קבוצה שלמה, הם הולכים, הם דוחפים. מה? אחד בדאון שם. שבור. אחד שבור פה. זה צנחן. וואי וואי, מישהו בא לנו, מישהו בא מימין. פה. שימו לב, היה שם מישהו. בבית? לדעתי הוא יזדחה לאוהל או משהו. איזה אוהל? אה, זה אוהל הדבר הזה. טוב, אני לא רואה אף אחד. אני אראה אותה לבית. אין לי תוכל. אין, יש פה פרוסות לדחפות. טוב, עשה. אוי, מאיפה יורים? מאיפה יורים עלינו? עשה. מאיפה? אופה. שימו לב לאיפה שהוא היה. אני לא רואה אותו. יש סנייפר לדעתי שם. אני רץ. הופה, עשיתי לו דאון. פאק! בן! שונה, איפה יש לך בא? יש פה מאחורי הקיר מישהו. כאילו, לא מאחורי הקיר, בצד שלכם. עכשיו הוא מאחורי הקיר. בן, זו ענה. עם תחפושת של זה. המסור. קבוצה שלמה אבל. תראי, לקחו את הבאונטי. תודה, הוא מת. אחד. החברים שלו חוזרים, חסרי עונים. שוב. בעתי החברים שלו, שוב. תוך הנגר זה מי שנשאר, חבוץ, חבוץ. פגעתי לו במגן. איך הם קובעים בדרך כלל? אחד שבור, אחד שבור. אני בתוך הזון לדעתי, מי שמת... GG.